חדשות טובות. אני ללי מיכאלי, איתכם בכל יום שלישי בתשע בבוקר, ברדיו החיים הטובים. שלום לכולם, איתכם כאן ללי מיכאלי, מהיום, מדי יום שלישי בתשע בבוקר. ג'ון לנון מספר שכשהיה בן 5, אמא שלו אמרה לו שאושר הוא המפתח לחיים הטובים. כשהגיע לבית הספר, הוא ממשיך, נתנה לו המורה כמטלה לכתוב את מה שהוא ירצה להיות כשיהיה גדול. ואז הוא כתב, מאושר. הם אמרו לו שהוא לא הבין את המטלה. אז אמרתי להם, מסיים ג'ון לנון, שהם לא מבינים את החיים. האם אמא של ג'ון לנון צדקה? האם אושר הוא המפתח לחיים הטובים? נמצאת איתנו לירז רון היא מנהלת בליז. שלום לירז. בוקר אור, איזה כיף להיות כאן, ללי. נכון, כיף לי שאת פה. אני הזמנתי אותך בעקבות קטעי הווידאו ששלחת לי, ומאוד התפעלתי ממך וממה שאת עושה. תודה רבה. אז בואי תספרי לנו מה זה בליז. אז קודם כל תודה רבה, והסיפור מקסים. אני הולכת איתו ככה, אני כבר הולכת לקחת אותו איתי היום. יופי. בליז זה בתרגום חופשי לעברית, זה בעצם אושר עילאי. זה התרגום, ובליס אומנות האושר, זאת בעצם חברה שיסדתי, על מנת להגביר את המודעות ליצירת חיים נוחים, כיפים, מאושרים, מלאים, ממגנטים, ועל מנת לאפשר לאנשים ברחבי הארץ ובעולם בהמשך, למגנט לעצמם חיים של שפע. לירז, את מאמנת מוסמכת בחירה מבית האימון הבינלאומי של בוב פרוקטור, חברת סודות זימון הזוגיות בארצות הברית, ואת מנחה ומרצה להתפתחות והעצמה אישית. את מאמינה שאפשר ללמוד להיות מאושר? זה לא הדבר שצריך לבוא באופן טבעי? זו שאלה מצוינת, ואני אכן מבית האימון של בוב פרוקטור, לייף סקסס. סודות זימון הזוגיות זה משהו אחר, זה מותג פרטי שלי. אוקיי. נפריד בין השניים. אני מאמינה שאושר זה דבר שאנחנו מגיעים עם הפוטנציאל הגלום שלו לעולם, וככל שיש פחות חסמים וככל שיש פחות ערפל, ככה אושר יותר שקוף לנו, יותר נראה לנו לעין ויותר נגיש. אני מאמינה שיש ללמוד את הגישה הישירה לשם, לא כי זה לא אפשרי בלי, אלא כי אנחנו חיים בעידן עם המון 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 פיתויים ותחרותיות והישגים, ואם אנחנו לא מוצאים את הקו הישיר שמחבר בינינו לבין האושר העילאי הזה, אנחנו עלולים חבל, לבזבז שנים יקרות מפז על תסכול ועל חוסר עונים ועל בדידות, כשהחיים נועדו להיות הרבה הרבה מעבר לזה. מצוין, אם כבר את פה, אז בואי תגלי לנו מה נוסחת האושר. כן, שאלת המיליון דולר. אז אני מניחה שגדולים ורבים ממני התעסקו בשאלה הזאת והתעסקו כנראה, ואנחנו נתעסק בה כל עוד האנושות קיימת. נוסחת האושר למעשה היא מאוד מאוד פשוטה. בעיניי, היא הרבה יותר פשוטה ממה שנדמה. היא בעצם יצירת מעין אי פנימי שמכיל שלוות נפש, אהבה עצמית, קבלה וחופש. זה קצת קבליסטי כזה, לא? אם זה קבליסטי, זה לא מושתת על הקבלה, אבל אני מאוד אוהבת את תורת הקבלה. אני מתחברת מאוד, כאדם רוחני, אני מתחברת לתורות שונות, אז הקבלה אכן עושה חסד גדול באהבת אמת לעולם. כי גם בקבלה אתה צריך להתחבר לאור הפנימי שלך. לגמרי. להגיע לאושר. נכון, ואני אגלה לך עוד משהו. גם בבודהיזם את מתחברת לאור הפנימי שלך, ליהלום שבפנים. וגם בנצרות את מתחברת להן מעין גרעין נשמתי טהור ומזוקק. אני חושבת שהרבה תורות רוחניות בעצם נותנות לנו אמת מאוד מאוד דומה בשפות אחרות ובטרמינולוגיה שונה. כל ה-New Age מבוסס. לגמרי, נכון. כדי שבאמת זה יהיה נגיש לכולם, כדי שכל אחד ימצא את הקו המחבר שלו. שזה כיף. מצוין. את הזכרת את היהלום. מה זה היהלום הזה? מה זה היהלום הפנימי או מה זה היהלום הזוגיות? כי זאת שאלה. מה זה היהלום הזוגי ואיך זה מתחבר עם היהלום הזוגיות? אוקיי, מעולה. אז אנחנו בבליס מאמנים נשים למציאת זוגיות, ויותר נכון למגנות זוגיות מאושרת.
ואנחנו בעצם מדברות בבליס על יהלום זוגיות. היהלום הזה בעצם אומר שאנחנו זורקים לפח את כל הרשימה שנדמה שהייתה לנו שחשבנו לחפש זוגיות, כמו למשל, למשל ככה, אני אזרוק מהראש, שפע או גבר עשיר או חתיך או יפה או כל מיני דברים שהם נורא חיצוניים. וזה לא חשוב? חשוב הרבה פחות. זאת אומרת, מה שחשוב זה הערך שמסתתר מאחורי. כי אם הרי מישהי רוצה גבר עמיד, לרוב מהניסיון שלי, באמת, וליוויתי המון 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 נשים, הם לא באמת רצו לישון מחובקות עם השטרות בלילה. לא באמת. מה שהן כן רצו זה ביטחון. האם בהכרח גבר עשיר יעניק לך ביטחון בחיים? לא בטוח. יכול להיות שביטחון הוא בכלל דבר רגשי, שלא תלוי בכסף, אלא ב-state of mind. אז כן, שאלה רטורית לחלוטין. אז יהלום הזוגיות בעצם מדבר על ארבעה ערכים מהותיים, מזוקקים, תיאורים, שברגע שאני מנקה את כל הרשימת מקולת החברתית, הטייטלית, המיתוגית, אני נשארת איתם, ודרכם אני יכולה לזמן לחיי את האהבה המיוחלת הזאת, את האהבה הגדולה הזאת. והיהלום הזה נבנה על ארבעה פקטורים אבסולוטיים? או שזה משתנה? הם ניתנים לשינוי. הם בטח, הם קודם כל הם אינדיבידואלים לחלוטין. אוקיי. כן, זה תהליך בעצם של זיקוק ערכים שמשתנה לחלוטין מאדם לאדם. אני לא ראיתי שני יהלומים זהים עד היום. אוקיי. ממש ככה. והיופי הוא שזה פשוט מזמן לחיינו את האהבה הנשמתית שתואמת לערכים האלה. כי הרי זוגיות טובה ומאושרת ובריאה מושתתת על מתאם ערכי כלשהו. שהיום גם הרבה מחקרים דווקא מעולם הפסיכולוגיה והסוציולוגיה שמוכחים את זה. שזה נחמד שאני אהיה שונים בחלק מהדברים, זה באמת מגניב, נשלים אחד את השני, אבל בסופו של יום, ברמת הערכים המהותיים ביותר, אנחנו צריכים להיות חופפים. את יכולה לתת דוגמה לארבעה ערכים כאלה שיכולים למשל להתקיים באדם? כן, בטח. אני מרגיש שאלה הערכים שמובילים אותו, וספרי לנו איך הערכים האלה, גם אם גיבשנו אותם, יכולים למשוך אותו סוג של אדם לחיים שלנו. מעולה. אז אוקיי, אז כיף. אז קודם כל, ארבעה ערכים לדוגמה. למשל, ערך מאוד מאוד חשוב ונפוץ אצל נשים וגברים, שעניין הזוגיות במרכאות כפולות מתעכב אצלם בחיים, זה חופש. אנחנו מגלים שערך החופש מנהל אותם, וברגע שיש איזושהי תפיסה מגבילה, שאולי הזוגיות תשלול לי את החופש האישי או את המרחב או תשתלט, אז יש בעצם פעולה נגדית בתוכנו, ואנחנו מונעים מעצמנו להיכנס למערכת יחסים, כי ערך החופש הוא מוביל. חופש זה דוגמה מצוינת, אינטימיות, תשוקה, יציבות וביטחון. עכשיו, לצורך העניין, אם מישהי מדרגת אינטימיות ותשוקה וחברות במקומות הראשונים ביהלום שלה, ואדם אחר מדרג מרחב, חופש ואינדיבידואליזם, לא הייתי נותנת סיכויי הצלחה מטורפים לזוגיות הזאת. תהיה שם התנגשות על בסיס יומיומי. ולכן מאוד מאוד חשוב לפני... על בסיס אידיאולוגי. לגמרי אידיאולוגי, וזה ברמה פשוטה ביותר של אפילו כמה זמן נבלה יחד. או אם נגור ביחד, ואיך יראו הערבים שלנו. זה ברמות שאפשר מראש להיכנס למשהו הרבה יותר... בריא והרבה יותר מלא פוטנציאל. ואיך זה בעצם עובד? שאלת את השאלה, אני בסעיף ב' של השאלה, שאלת אותי קודם, איך זה באמת יכול למגנט פנימה לחיי זוגיות זה? אז יש לנו חוק ביקום, חוק שאני בטוחה שהרבה אנשים מכירים, חוק המשיכה, שבעצם אומר שדומה מושך דומה בעולם. ואנחנו יכולות לקחת דוגמאות מחיי היומיום הפשוטים שלנו, שברגע שאנחנו בסטייט אוף מיינד מוטרד, או אפילו כעסן קצת, אנחנו מושכים לחיינו עוד ועוד ועוד אירועים שמתחברים לאותו סטייט אוף מיינד. החוק הזה עובד בקטן וגם בגדול. הוא בהחלט מושך לחיינו את מה שדומיננטי ברגע שלנו. ואם חוויית הרגש הדומיננטית שלי, וזה כבר העבודה, ההטמעה שאנחנו עושות עם היהלום, אנחנו מטמיעות את הערכים האלה בחוויה הדומיננטית הרגשית של המתאמנת או של המתאמן, ואם הערך הדומיננטי בחיי הרגש הדומיננטי הוא חופש ושמחה ותשוקה ויציבות, ואני מכילה את כל אלה בחיים שלי, הרבה יותר אנשים שתואמים לערכים האלה פשוט נכנסים פנימה באופן באמת קסום, שקשה להסביר את הפרטים הקטנים ביותר, אבל בסופו של יום זה עובד. וזה עובד כל פעם מחדש, זה גדול מכולנו. אגב, חוק המשיכה זה לא משהו שאני מצאתי. לא יכולה לקחת עליו קרדיט. אוקיי, יש לי כמה שאלות.
אבל לפני שנצא לתנחתה מוסיקלית, הייתי רוצה לשאול אותך, אם אנחנו לא מבטלים בעצם את הערך האהבה פה, והופכים את הזוגיות לסוג של נוסחה. אני מבינה מה את אומרת. זאת באמת שאלה שנשאלתי בעבר, אם זה לא נהיה קצת לוגי מדי, אבל מאחר וכל התרגיל מושתת על רגשות ועל ערכים, זאת אומרת, ערך השמחה והתשוקה, גם חופש, זה לחלוטין משהו שאנחנו חווים רגשית בתוכנו, יציבות, שמחה, אינטימיות, אנחנו בעצם עושים את כל התהליך דווקא לתהליך רגשי, להבדיל מהמקומות שבעצם התהליך הוא שכלי. אם אני בוחרת על פי מערך חיצוני או מצב כלכלי, או יציבות בחשבון הבנק, פה אני עושה תהליך שאמור להיות היפה והנקי ביותר בעולם, לסחלטני. כשאני בעצם עושה איזשהו תהליך של זיקוק ומורידה את זה לרמת הערכים, אז התהליך הזה נראה אחרת לגמרי, ובאמת נשים מעידות על חוויה רגשית מאוד מאוד מועצמת, רק בעצם התהליך עוד לפני שבכלל הגיע בן הזוג המיוחל. אוקיי. תודה, מרתק. אנחנו נמשיך לשוחח אחרי ההתנחתה המוסיקלית. ג'אז. אז בואי נחזור ליהלום הזוגיות שדיברת עליו. בעצם מתוך דברייך אני מבינה שהתהליך, כל התהליך של הזוגיות, מתחיל בעבודה עצמית קודם כל. לגמרי. את מבינה
נכון? כל תהליך של הגשמה בחיים, בין אם זה תהליך של הגשמת קריירה, של הגשמת שפע, מצב כלכלי יותר מרווח, מתחיל בעבודה פנימית, מאחר ואנחנו המגנט העוצמתי ביותר בעולם, ואנחנו הכלי שמכיל את החיים. זאת אומרת, ככל שהכלי שלי יתרחב ויוכל להכיל יותר, כך ייכנס יותר פנימה. אנרגית החיים שואפת מבחינתה, אני אצג אותה לכמה שניות, היא שואפת בעצם להיכנס לכל חלקה טובה ונקייה ולהפיץ אור, שפע ואהבה. אז אנחנו, נשמע... איך אנחנו מכינים את עצמנו לקראת כניסת השפע? מצוין. כניסה של זוגיות נכונה. אז אני נהנית קודם כל מהשאלות שלך, כן, אני כולי ככה, יש לי כל כך הרבה מה להגיד. תודה רבה. אז איך אנחנו מכינים את עצמנו? הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה לאתר את נקודת המוצא שלנו. איפה אנחנו נמצאים היום? ואם הגנתתי לחיי עד כה זוגיות מסוג מסוים, שהיו בה בטוח גם מעלות, אבל גם פחות אהבתי בה את XYZ, מה אני הייתי אמורה להיות כדי שזה יתקיים? זאת אומרת, מי אני כדי שזה יקרה בחיי? ואז אני בעצם, מה שאני מוליכה כאן, זה בעצם עבודה של איתור אמונות מגבילות. מי אני בעולם ומה מגביל אותי ומה אני מאמינה שאפשרי עבורי. וברגע שאנחנו מנקים את המקום הזה, ואנחנו בעצם מרחיבים את הסדר ראייה של המשקפת, אנחנו פשוט מצליחים לראות דברים חדשים, יפים יותר, מרגשים יותר, ועוד דברים נכנסים פנימה. אז זה מתחיל בעבודה פנימית, וזה מתחיל בניקוי אמונות מגבילות. ניקוי אמונות מגבילות זה אומר בעצם לזקק את המהות האמיתית שלנו, כדי להכניס לחיים שלנו את האדם הנכון ביותר לנו. לגמרי, לגמרי, ולהתאהב בזוגיות המשמעותית ביותר בחיינו, שזאת הזוגיות שלנו עם עצמנו. זה נשמע ככה לפעמים לאנשים מאוד נרקיסיסטי קצת, אני אומרת, אז מה, שיהיה נרקיסיסטי זה לא נורא, וזה גם לא. זה הכי לא נרקיסיסטי, זה הכי בעד נתינה לעולם, אבל בהחלט הזוגיות החיצונית מתחילה בזוגיות שלנו עם עצמנו, וככל שזו יותר נקייה, ומלאת אהבה ומלאת קבלה ונטולת ביקורת, כך הזוגיות החיצונית בעצם פועלת בהתאמה. אז נכון, אז בעצם לנקות את האמונות מגבילות שהן הסתכלות המוצא שלנו על החיים, והן הנחות הבסיס שלנו לגבי טיב המציאות. ומה שבעצם קסום בתהליך הזה, שזה בכלל תהליך של עבודה עצמית, כמו שאמרת יפה, זה שעוד הרבה לפני שהבן זוג מגיע, פשוט טוב לנו יותר עם עצמנו, שזה כבר ערך מדהים, כאילו החיים נעים יותר. שזה תענוג גדול. עוד משהו שככה שאלת אותי עליו קודם, והבטחנו לדבר על זה כשלא בהפסקה, שכולם גם יוכלו ליהנות מהתשובה שלנו, זה שבעצם אני מדמה בהרבה מאוד מצבים את קיום הזוגיות החיצונית שלנו לשפע. אני מאוד אוהבת להגביל בין שני עולמות, כי אני אומרת ששפע רגשי זה בעצם זוגיות משגשגת ושמחה, ושפע חומרי זה בעצם הצלחה בחומר, בכסף. אז מעולה. אז לפני שאנחנו נעבור לשפע, אני בטוחה שכל תחומי החיים שלנו somehow קשורים למהות הפנימית שלנו, לעובדה שאנחנו, כמו שאת הגדרת את זה, ממגנטים דברים מסוימים לחיים שלנו. לפני זה אני רוצה קצת לחזור לנושא הזוגיות. אתם מעודדים... זוגיות במשמעות המסורתית של המילה, זה חתונה וכו'. אנחנו בבליס מאמינות בזוגיות נשמתית. זוגיות נשמתית לא אותה צורה ספציפית, זאת אומרת, אין לנו שום עניין שאנשים בהכרח התחתנו או לא התחתנו, זה כבר עניין מאוד פרטי של איך הם רוצים ללבוש את הזוגיות הזאת בחיים. אני גם יכולה להגיד לך שמניסיוני, לאו דווקא הטקס הוא זה שמייצר את הקרבה ואת האיכות בזוגיות. הרבה מאוד במתאמנות שלנו כן כמובן רוצות להתחתן, אני מניחה שזה צורך אנושי סלש חברתי, וזה מעולה ובכיף, אבל אנחנו פשוט מכוונות אל עבר א', אמרנו הזוגיות עם עצמנו, וב', הזוגיות הנשמתית הזאת, שהיא בעצם בית גם ללא הכותרת וללא הטייטל הרשמי. מקסים. כן, זה באמת מקסים, זה כיף, תודה. כן, תגידי, מה מקום הנאמנות בזוגיות? האם יש דבר כזה בכלל בימינו נאמנות? בוודאי שיש דבר כזה בימינו. כמו כל בחירה אחרת, זה בעצם עניין של מה הם הערכים שלי בעולם. אני גם אמנתי גברים בעבר לזוגיות, והיום הרבה מאוד נשים, ואני יכולה להגיד לך באופן גורף, שנאמנות זה דבר שבהחלט מתקיים, זה מאוד עניין של מי אני, וכמה אני נאמן לעצמי. אני תמיד אומרת, גם בחיים האישיים שלי אני אומרת את זה, וגם בחיים המקצועיים, שאם אני נאמנה למשהו, זה לא רק להיות נאמנה לבן זוג, זה קודם כל להיות נאמנה לבחירות שקיבלתי, ולכבד אותן עד הסוף. אז בהחלט זה קיים, וזה קיים לאורך שנים רבות, ו...
וזה מרגש לראות, כן. נהדר. זה מאוד אופטימי, כי אני מאמינה בזה. זה מתקיים, באופן מוכח, באמת. זה פשוט פחות רועש, וזה פחות צהוב, וזה פחות סקסי לטלוויזיה ולעיתונות, אז זה פחות מדובר. אבל זה מתקיים, ודעתי זה סקסי מאוד, להיות נאמן. בעיניי זה סקסי בטירוף, כן. כי היום האופנה היא לפגוד. דווקא להיות נאמן זה הכי מרתק. אני כבר לא רואה שהאופנה היא לבגוד. זה כנראה גם קשור גם למה אנחנו מקיפים את עצמנו, אולי אפילו קצת למקום מגורים. אני רואה שהאופנה היא להקים משפחות מהממות ולבלות עם הילדים בחופשות ולאכול ארוחות שישי ביחד. המשפחתיות חזרה לאופנה. המשפחתיות אופנתית היא הדבר. חזרה לאופנה, כן. לגמרי. כן, אמרתי על זה. תאמרי לי, האם יש אפשרות לקיים זוגיות מאושרת לאורך זמן? איך עושים את זה? מצוין, זאת גם שאלה שנשאלת המון, והתשובה היא שבעצם בחיים יש לנו חוק שנקרא חוק התנודה. שום דבר אינו נשאר כפי שהוא היה בעבר. יש אפשרות טובה יותר ממה שהצעת, יש אפשרות להשתבח עם השנים ולהשביח את הזוגיות כמו באמת יין טוב. זוגיות אינה נשארת לאורך 5-7 שנים כפי שהייתה בנקודת הפתיחה שלה, כי באופן מאוד מאוד טבעי גם התאים בגוף שלנו לא נשארו 7 שנים בדיוק כפי שהם היו קודם. אבל אם אנחנו ברמת מודעות שהיא גבוהה, ויש חיבור באמת נקי וטהור ונשמתי, אני תמיד אומרת חיבור נשמתי כי אין מה לעשות, זה חיבור נשמתי, אז הזוגיות גדלה והיא נהיית אפילו יותר, ואת מוצאת את עצמך כעבור 5-7 שנים, מאוהבת בבן הזוג שלך הרבה יותר ממה שהיית מאוהבת בו בהתחלה. אני בן הזוג הנוכחי שלי 6 שנים כבר, ואני יכולה להגיד לך שאני מאוהבת בו הרבה יותר היום ממה שהייתי מאוהבת בו בחודשיים, 3 ראשונים. מקסים לשמוע את זה. כן, תודה, זאת האמת, זה עניין של מודעות, בחירה, הסתכלות וגם גדילה משותפת יחד, זה מאוד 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 חשוב. על מה אנחנו מתבוננים, על מה שהזוגיות לוקחת מאיתנו, כביכול שוללת לנו, או על מה שהיא מכניסה לחיינו. מקסים. אני הבנתי שבליס עוסקת גם בנושאים של שפע. נכון. איך זה מתחבר לזוגיות ולאושר? נכון, הזכרתי את זה בכמה משפטים קודם, שבאמת השפע הוא הגשמה בחיים. השפע הוא בעצם תנועה בלתי נדלת של כל טוב לכל עברי חיינו, ובחומר היא בעצם באה לידי ביטוי בהצלחה כספית, כלכלית, בהגשמה בקריירה, וברוח ובתחושות היא באה לידי ביטוי בזוגיות. אז מה שאנחנו עושות בבליס, שאני אומרת עושות זה אני וצוות המדריכות והמאמנות הנפלאות שלי, אנחנו בעצם עושות הגבלה תוך כדי התהליך, בין אם זה בסדנה או באימונים, לשני תחומי החיים. כי ברגע שגילית ועלית על הנוסחה של אחד, ופיענחת את הדרך למגנט, למשל אהבה נשמתית, יהיה מאוד מאוד קל לעשות את הטק-הדבק לעולם השפע. כי גם שם זה מושתת בדיוק על אותן עקרונות, בדיוק אותן עקרונות. על ניקוי פנימי, על הגדלת הכלי, על מה אפשרי עבורי, ועל שלושת ממדי המציאות, מחשבות, רגשות, פעולות. כשזה מסתנחרן עם מה שאני רוצה שיקרה לי, דברים באמת מופלאים קורים, באמת. אז איך אתן עובדות שם בבליס בסדנאות האלה? איזה סוג אנשים מגיעים אליכם ומה התהליך שהם עוברים והאם יש הצלחות? מה אחוזי ההצלחה? אני מתה לשאלה על אחוזי ההצלחה, אנחנו נשאלות אותה הרבה. אנחנו עובדות קודם כל יותר באימונים אישיים מאשר בסדנאות. יש לנו סדנאות תקופתיות, אבל מאחר ועבודת הצמיחה וההתפתחות האישית צריכה באמת להיות מותאמת לאדם שחווה אותה, כי כל אחד הוא עולם שלם, עולם ומלואו, אז רוב התהליכים נעשים באופן מובנה ובאופן תהליכי, באימונים של מספר חודשים. ההצלחות הן באמת בלתי פוסקות, ואנחנו זקפות את הקרדיט למתאמנות שעושות כאלה תהליכים גדולים ופחות לעצמנו. אם זה ברמת, נתחיל מההצלחות שאנשים מאוד אוהבים לשמוע עליהם, למרות שהצלחה בעיניי הרבה קודם, החתונות. רק בשבוע שעבר, 4 הזמנות לחתונה שקיבלנו לקליניקה. השבוע גם כן, ואני ארד להצלחות שאני חווה אותן כיותר מרגשות אפילו מהחתונה עצמה. אישה שמתאהבת בעצמה. אישה שמבינה שהחיים הם בלתי מוגבלים עבורה. זאת הצלחה מסחררת בעיניי. וזה קורה באופן, ממש אני אגיד כמעט מוחלט. בא לי להגיד מוחלט, אבל ככה אני אסייג את זה. למען הספק כמעט מוחלט ובאופן גורף, וזה כמובן עניין של רצון ומוטיבציה ומחויבות. ורק האדם עצמו יכול לחולל את השינוי בחייו, אני מאוד מאמינה בזה. אפשר, את יודעת, אפשר להגיש לו צלחת עם האכל נפלא, אבל רק הוא יכול לבחור לקחת את המזלג ואת הסכין וכן לאכול. זה נפלא מה שאת מספרת. יש עוד משהו שכדאי לנו לדעת על בליס שלא שאלתי אותך?
למשל, איפה אתם יושבים? איך פונים אליכם? איך מגיעים אליכם? אז איפה אנחנו יושבים? זה בבית גאון בתל אביב מול הים. מקום מלא השראה. אנחנו רואות את הים מחדרי הקליניקה שלנו. זה יופי. כן, מאוד מאוד כיף. ואיך מגיעים אלינו? קודם כל, כל חיפוש בגוגל של אירז רון פבין, או בלי סומנות האושר יעלה את זה, ומה, ברמת הטלפון? כן, טלפון, אימייל. אוקיי, אז הקו הארצי שלנו זה 1-700-550-445, ומשם יש לנו צוות מיומן שעושה תהליכי מיון והסבר, ובדיקת כל מועמדות לכל תפקיד ולכל תהליך, על מנת להגיע לתוצאות המקסימליות. התהליכים הם קצרי מועד? התהליכים הם בין 4 חודשים ל-8-10 חודשים. זה תלוי במספר הסשנים שעושים. רוב האנשים שמגיעות אלינו עושות 2 סשנים, שזה אומר מחזור מפגשים ועוד מחזור מפגשים לאחריו, כי זה מאוד פותח את התיאבון ורוצים למקסם עוד דברים בחיים, אבל זה גם יכול להיגמר בסשן אחד, וגם שם יש חוויות נפלאות. נהדרת את. את יודעת, את ריתקת אותי גם באופן אישי, אז בואי תספרי לי קצת על עצמך, לירז. את בזוגיות. אני רואה כן, שאת בהיריון. אני בהיריון שני, נכון. יש לי בת יופי. מקסימה בבית, שכולה אור, ויש לי בעל מהמם, באמת, אהבה גדולה שלי. את יישמת את נוסחת הזוגיות? לחלוטין, נישמתי. הכל בבליס נבנה ומיוסד ונכתב, על ממש דרך הרגליים. התגשות אישית שלך? אישית שלי ואישית של עוד מאות נשים שליוויתי, ועשינו באמת ניסויים ותהיות וכתיבות ובדיקות של מה עובד, והכל זוקק לתהליך שעובד בצורה הכי אפקטיבית והכי מוצלחת. זה, בלי זה הפטנט שלך? זאת, כן, זה, אפשר לקרוא לזה פטנט, אני קוראת לזה גישה ליצירת מציאות, וזה כן, זו חברה שיסדתי מתוך פשן מאוד מאוד גדול, ללמד אנשים שזה יכול להיות פשוט, באמת שזה יכול להיות פשוט, גם לי היו תקופות בעבר, שהרגשתי ששפע כלכלי לא יהיה מנת חלקי אולי מתי שהוא, ואני מגלה ההפך כל פעם מחדש, ואני היום חווה מציאות באמת מבורכת שאני מודה עליה יום יום, אבל היא לא פשוט נחתה עליי מהשמיים. זה לא שהלכתי ברחוב והנחיתו עליי פתאום שפע והצלחה ואהבה וילדים ובעל, הכל קרה תוך כדי שינוי תודעתי ועבודה יחד עם היקום ולא נגדו. הפסקתי לכעוס על דברים והתחלתי להתחבר אליהם ולברך עליהם ולקבל את כל השפע שהגיע לי. אז זה באמת, אני יודעת, אני מדברת על זה גם מניסיון אישי וגם מניסיון באמת של המון המון אנשים שעוברים את זה באופן אישי בעצמם כל שבוע, כל יום. איזה יופי לשמוע את זה. אז תקשיבו, זוגיות מאושרת אפשרית, ואם עדיין לא הגעתם להבנה הזאת, תגיעו לירז. תראה לכם את הדרך אל האושר. לירז רון, המון המון תודה. תודה רבה לך, איזה כיף היה להיות כאן, יו, בא לי להישאר. את יכולה להמשיך להישאר איתנו. תודה. אנחנו נצא לתנחתה המוסיקלית, שוב ג'אז, ואחר כך יהיו איתנו עוד כמה דמויות מרתקות, אז תישארו איתנו.
אוקיי, אז חזרתם אלינו לשידור. אני ללי מיכאלי, בתוכנית הראשונה של חדשות טובות. תופת האנשים החיים איננה משהו שיהיה. אם קיימת תופת, הרי היא כבר כאן. זו התופת בה אנו חיים יום יום. זו שאנו יוצרים בהיותנו יחד. ישנן שתי אפשרויות להימלט מן הסבל. הראשונה, קלה היא לרבים, לקבל את התופת כפי שהיא, ולהיעשות חלק ממנה, עד כדי כך שאין מבחינים בעוד. הדרך השנייה, הרת סכנות היא, ודורשת תשומת לב ולימוד מתמיד, לחפש ולדעת לזהות מי ומה בתוככי התופת. אינם תופת. את אלה להביא לידי המשך ולהעניק להם מרחב מחיה. איטלו קלווינו מתוך הערים הסמויות מעין. עכשיו אני הולכת להעלות לשידור את דבי לוזיה. דבי היא בעלת גלריה שטרן. היא גם חוקרת תרבות שבימים אלה מסיימת את כתיבת ספרה מצב האומנות בעולם משתנה. מזה שנתיים שדבי כותבת טור שבועי על חדשות האומנות בארץ ובעולם, שנשלח בכל סוף שבוע דרך המייל לאלפי מדוברים של גלריה שטרן. אני ממליצה על זה אישית. דבי תדבר איתנו מדי שבוע על חדשות מעניינות מעולם האומנות. תכף אני מעלה אותה לשידור. עוד שנייה, היא איתנו על הקו. רק שנייה. תכף. רגע אחת. בינתיים אולי נקשיב קצת למוסיקה עד שהעניין הטכני הזה ייפתר. דבי, את איתנו? אני איתכם. בוקר טוב, דבי. דבי, אני... בוקר טוב. מה שלומך? שלומי מצוין. אני סופר המון, המקום הכי נפלא להיות בו באוגוסט בארץ. קר שם, לא? בלילה? שכן. איזה כיף לך לצאת מהחום והלחות התל אביבים האלה. מקום נפלא. דבי, אז מה חדש בעולם האומנות? תשמעי, קודם כל, הרבה. אחד הדברים המעניינים בעולם האמנות שמייצר כל הזמן חדשות. יש יותר ויותר אנשים שמתעניינים בעולם הזה, והמון דברים מתרחשים מדי יום, וקשה מאוד לבחור ממש מתוך רשימה ארוכה של דברים, אבל בעקבות בקשתך לדבר על דברים מעניינים במיוחד, אני רוצה היום לדבר על סוג מאוד מיוחד באמת של אומנות, וזה אומנות המיצג, אומנות הפרפורמנס, וכל זה על רקע העניין הגובר שיש בהיבט הכלכלי של אומנות. רוב הכותרות, כמו שאת יודעת, שמתייחסות היום לאומנות בעיתונים, מדברים על השווי של היצירה, כמה זה שווה, כמה זה נמכר, כל
כמה חודשים נשבר איזה שיא חדש, אנחנו שומעים כל מיני מחירים אסטרונומיים של יצירות שנמכרות במיליונים ומאות מיליונים אפילו. ואז פתאום, בתוך ההקשר הכלכלי הזה, צצים כל מיני אירועים שהם אנטי-מסחרים במהותם. אם אנחנו חושבים רגע על הז'אנר הזה של המיצג, או פרפורמנס, כמו שהוא נקרא באנגלית, אז יש פה, הוא לא מייצר שום תוצר. זאת אומרת, יש אירוע כמו הצגה, כמו מופע כזה, שהוא יכול להיות מאוד קצר, הוא יכול להיות יותר ארוך, והוא לא משאיר אחריו שום דבר שאפשר למכור. אבל הוא מצולם. לרוב המיצגים האלה מצולמים. לרוב, אבל לא תמיד, ותכף אני אספר לך על שני מקרים מאוד מעניינים. אוקיי, צילמת אותו, אבל בדרך כלל מה שנשאר ומה שאמור להישאר זה החוויה. הבן אדם משתתף באירוע כזה, או שהוא נוכח באירוע כזה, הוא יכול להיות גם פסיבי, והוא חווה את החוויה. כחוויה חד פעמית. כן, לפעמים היא רב פעמית, יש מיצגים שחוזרים על עצמם. את יכולה לספר לנו על אחד כזה? אני יכולה לספר לך על מיצג אחד מתמשך מאוד. ליתר דיוק, הוא נמשך 512 שעות. הוא נמשך על פני 64 יום, והוא ממש מתנהל בימים אלו, לדעתי לקראת סיום ה-64 ימים, מתנהל בלונדון, בגלריה הציבורית שנקראת סרפנטיין. כן. והיוזמת ויוצרת המיצג הזה שמה מרינה אברמוביץ', ומרינה אברמוביץ', יש לומר, היא מכונה הסבתא של המיצג, היא כבר 40 שנה עוסקת במיצג, והיא אחראית לכך שמיצג היום הוא ז'אנר שהוא נחשב, הוא מוערך, והיא חלוצה מאוד גדולה בסוגים שונים של מיצג שהלך והתפתח באמצעותה. במיוחד, היא נחשבת במיוחד לאומנית מיצג הגוף, נכון? כן, היא עצמה משתתפת, היא עצמה עושה את המיצג, כי יש מיצגים שהיוצר אינו משתתף בהם פיזית, אבל מכיוון שמרינה אברמוביץ' כבר הפכה להיות מותג, אז חלק מהמיתוג שלה זה השימוש שלה בעצמה. בגופה שלה. כן, בנוכחותה. שהיא עשתה מיצג ארוך במומה ב-2011, שלדעתי נמשך 600 ומשהו שעות, שבו היא פשוט ישבה על כיסא, וכל הזמן התחלפו מולה האנשים שבאו פשוט לשבת וליצור את הקשר עין. אחד הדברים שהיא מדברת עליהם זה נוכחות, והנוכחות לא רק בגוף, אלא בכל המהות. את יודעת, אנחנו הולכים להיות באיזשהו מקום פיזית, אבל המוח שלנו, המיין שלנו נמצא במקום אחר. Okay. יכולה לשבת מול בן אדם, ואת בכלל לא חושבת על הבן אדם, אלא על זה שאולי שכחת את הגז בלוק. זאת אומרת להיות שם בכל המהות שלך. בכל המהות. ואת זה היא מתרגלת עכשיו בגלי הסרפנטיין. המיצג שלה שנקרא 512 שעות, זה מיצג שהיא צמצמה אותו עוד יותר מאשר המיצג שהיא עשתה בניו יורק, שפה ישבה על כיסא, ומולה ישב מישהו על כיסא. פה היא אומרת, אין כלום. שזה מאוד רדיקלי. אין אביזרים. לא רק שאין אביזרים, אין תוכנית, אין תכנון. אין קונספט. היא מגיעה לגלריה בשעה 10 בבוקר, פותחת את הדלת ומקבלת את פניהם של 160 מבקרים. למה 160? כי 160 לוקרים הוצבו בכניסה, וכל אדם שנכנס למיצג הזה מתפשט באופן וירטואלי, לא מתגדב, אבל מכל המטען העודף שלו, שכולל את הטלפון שלו, את המצלמה שלו, את הסכון לא מתוך שלו. זה לא מתוך ההתנסות שלה במיצג הקודם, שהיא סיכנה את חייה שם, שרצו לראות בה? ממש לא. לא מתוך זה? את מדברת על תערוכה אחרת לגמרי, שמשוחזרת כרגע על מיצג, סליחה, שהתרחש בשנת 76, תארי לך, כל כך... ותיקה בתחום. עסקה בדבר הזה,
וקצת מערבת, וקצת לא שייך למה שאני מספרת, כי שם דווקא מעורבים כן אביזרים. אז זה מה שאני אומרת, ששם היא סיכנה את עצמה, מכיוון שהיו מעורבים שם אביזרים, וכאן היא לגמרי מבטרת על כל אבזור, היא באה בגופה ומבקשת מכולם לבוא בגופם בלבד, בלי שום אביזרים, רק האדם עצמו. אני לא חושבת שיש קשר בין הדברים, אני חושבת שהרציונל מאחורי ההחלטה הזאת היא לא קשורה בביטחון האישי שלה, כי את יודעת, היום זה לא מקובל לבוא לגלות עם סכינים ואקדחים, וגם אז זה לא היה מקובל, היא פשוט הניחה אז את החפצים האלה שם. זה לא שמישהו מתוך בא... מתוך יוזמתה. בוודאי. אני חושבת שהרציונל מאחורי התערוכה הנוכחית היא לצמצם את כל הסחות הדעת שמונעים מהאדם להיות נוכח. זאת אומרת, אני באה, אני לגמרי נוכחת, אני מאמנת את עצמי לזה שנים. הלכתי לשמנים, הלכתי לדלאי למה, ישבתי בטיבט, ישבתי בכל מיני מקומות שבזכותם הצלחתי להגיע למצב נפשי של נוכחות מתמשכת. עכשיו, אנחנו יודעות כמה זה קשה להיות נוכח לאור הזמן. להיות כאן ועכשיו. מדיטציה, אז כמה זמן את יכולה בלי לחשוב על דברים אחרים. זה מאוד מאוד קשה. אבל היא רוצה קודם כל להפשיט אותנו מכל ההפכות הדעת, כי מה שהיא אומרת זה שבן אדם היום כל כך עסוק בלתעד את החוויות שלו, באים אנשים, במקום להיות ברגע, הם עוסקים בתיעוד שלו, ורק בערב שהם באים הביתה, הם בעצם חושבים על מה שהם חוו, על פי, מסתכלים בתמונות. אני הייתי ממש התמזל מזלי, ונוכחתי במסיבת העיתונאים שמרינה אברמוביץ' עשתה, לקראת האירוע הזה. זה בעצם היה האירוע היחיד שניתן היה לצלם בו. ובשלב מסוים, כשכולם עמדו מסביבה ואמרו לה, ושאלו שאלות, היה טקטוק של מצלמות וסרטי וידאו, כולם צילמו שם מכל הרשתות הגדולות, היא אמרה, בואו ננסה משהו, בואו נעשה ניסוי. והיא אמרה, אבל יש פה יותר מדי מצלמות, תשימו בלוקרים. לא כולם שמו בלוקרים, אבל אני אמרתי, אני אהיה ברגע, ואני אנסה לחוש, לחוות את החוויה הזאת שאותו היא מבקשת לייצר. והיא התחילה לבחור אנשים מתוך הקהל, ולהוביל אותם בחלל, והיא כל פעם שמה יד, לקחה, הושיט היד, הובילה את הבן אדם, ושמה אותו על יד הקיר. אני הייתי הבן אדם הרביעי שהיא בחרה. בעצם כמובן זה היה מאוד מרגש, כי זאת אישה, יש לומר, עם נוכחות מאוד מאוד חזקה. כן, ברור. ורק יש לה קול כזה עמוק ומבטא סרבי כבד. איתו היא הובילה אותי ליד הקיר, ולחשה לי באוזן 10 דקות. זאת אומרת, 10 דקות אני אמורה לעמוד כך מול הקיר. אמרתי, אוקיי, הנה הזדמנות לחוות את הרגע, להיות בדבר ולתרגל את השיטה הזאת של מרינה אברמוביץ' עליה היא מדברת כל כך הרבה. אז אולי במשך דקה הצלחתי לנתק את עצמי, ואז מיד התחלתי להיות תרודה במה שקורה מאחוריי ומה אולי אני מפסידה. ואז באמת באו אליי שתי עיתונאיות ספרדיות ושאלו אותי מה היא לחשה לך, מה היא אמרה לך, למה את עומדת פה? ואז עלו באמת כל מיני שאלות של הכוח של האומן, והשיתוף פעולה שהוא מצליח לייצר. מרתק, דבי, אנחנו, יש לנו עוד כמה פינות, ואנחנו לקראת סיום אוטוטו, אז בואי נגיע לאומן השני, ותהיה לנו עוד הזדמנות לדבר על מרינה אברמוביץ' בתוכניות הבאות, הרי הפינה היא שלך, מדי שבוע. להיפסק. כן, רצית להזכיר בדיוק את המסחור של האומנות. כן, אז אני אחבר את זה עכשיו בקצרה לעניין של הכסף. קודם כל, מרינה אברמוביץ' מסתבר שהיא כן עושה כסף. והשבוע הסתבר לי שהיא בעצם יצרה סרט וידאו, היא עשתה שיתוף פעולה עם אדידס, ויצרה סרט פרסומת לאדידס שהיה מבוסס על מיצג ישן שלה. שזה מהלך ש... הוא קצת מתנגש עם הגישה הרדיקלית המינימליסטית הזאת שלה, אבל אני מניחה שגם היא צריכה להתפרנס.
והאומן המיצג השני שרציתי להזכיר אותו בהקשר זה, זה אומן בשם טינו סגל, שהוא אומן בריטי שחי בגרמניה, והוא הגה רעיון גאוני כדי להתפרנס מאומנות המיצג שלו. הוא הגיע למעמד שבו הוא פשוט מוכר מיצגי דיבור. ואני ראיתי מיצג כזה במוזיאון פתח תקווה, בתערוכה שקראו לה מותק סידרתי מחדש את האוסף. זה היה מתוך אוסף של אספן צרפתי בשם פיליפ כהן, שרכש מטינו סגל מיצג דיבור. המיצג כלל שלוש מילים, This is technology. באירוע הפתיחה של התערוכה, הבן אדם מסתובב ואמר כל הזמן, This is technology, this is technology. אנשים אומרו, רגע, מה ככה? ואיזה הקשר? ואז הוא הסביר שהוא קיבל הנחיה, הרכישה בעצם היא לא מגובה באיזושהי ניירת או בחוזה, בסך הכל במעמד של נוטריון עומד הרוכש והאמן. האמן מנחה את הרוכש כיצד לבצע את העבודה, לגשת לקיר ולהגיד בכל This is technology, באיזה טון מסוים כנראה. נהדר, כל כך פשוט. כל כך פשוט להרוויח כסף. כן, משהו כמו 100,000 דולר למיצג דיבור כזה. זה מדהים. היום מרתק. דבי, היה ממש כיף איתך, ואנחנו נשתמע גם שבוע הבא. אז תודה רבה ותהני איפה שאת. תודה רבה ובהצלחה. תודה, ביי ביי. ביי. איזה יופי, כל כך פשוט לעשות כסף, ולא ידענו. אני הולכת להזמין עכשיו לשידור אומן מרתק, אומן ישראלי, ציבי גבע. לציבי גבע יש חדשה טובה, תכף אנחנו נעלה אותו לשידור, ואנחנו נשמע את החדשה הטובה הזאת שהיא טובה לכולנו, לישראלים. נעלה אותך תכף לשידור. ציבי, בוקר טוב. בוקר טוב. ציבי, אנחנו נתבשרנו שאתה זכית לייצג אותנו, את ישראל, בביאנל הקרובה. 2014. אז מזל טוב. תודה, תודה, תודה. מה זה אומר להשתתף בביאנלה? בוונציה? הביאנלה מתרחשת פעם בשנתיים, למי שלא יודע, בוונציה. למעשה זה אירוע אומנות, אפשר לומר, החשוב ביותר, המרכזי ביותר בעולם. יש ביאנלות במקומות שונים בעולם היום, אבל הביאנלה בוונציה היא הוותיקה והמרכזית והנחשבת ביותר. בתוך הביאנלה בוונציה יש פארק שנקרא ג'רדיני, ובתוכו יש ביתנים שהוקמו על ידי המדינות שמשתתפות. יש שם, אני לא יודע את המספר המדויק, אבל אני מניח שעשרות או מאות ביתנים של מדינות שונות, וכל מדינה בוחרת את הנציג שלה או את הנציגים שלה לכל ביאנלה. אז השנה אתה הנציג שלנו, מה אתה הולך להציג שם, ציבי? העבודה שלי מורכבת מהרבה אלמנטים, אני לא הולך לפרוס אותה כאן כרגע. אוקיי, תשאיר אותנו במסתורין הזה. אנחנו מאחלים לך הרבה מאוד הצלחה. זמן השידור שלנו הולך ועוזב, ואנחנו רוצים עוד להעלות כאן את המשורר גיאורא פישר. אז ציבי, בהצלחה, וכיף לנו שאתה מייצג אותנו. תודה רבה, אתם מוזמנים. תודה. ביי. ביי ביי. אוקיי.
גיאורה פישר. שלום לאלי. שלום המשורר גיאורה פישר. איזה שיר יש לך בשבילנו הבוקר? יש לי שיר שקוראים לו ציון לשבח. הוא פותח את ספר שירי אחרי זה. והוא שיר הודיה לקיום האנושי היומיומי בעיתות מלחמה וגם לא בעיתות מלחמה. ציון לשבח. אני חושב שמגיע לנו ציון לשבח. לא בזכות משהו מיוחד שעשינו, ולא בזכות מה שאולי עוד נעשה. בגלל החלומות מגיע לנו. החלומות שחלמנו בלילה וחיבינו ביום. בגלל המחשבות שחשבנו ולא העזנו להביט אחר כך בראי. בגלל הדבר ההוא שקרה וקברנו אותו מבלי להשאיר ציון ומבלי לספר לאיש. כל אלה שלשלאות ברזל על רגלינו שעם משקלן אנחנו מצליחים בכל בוקר להרים את הרגליים, ללכת, לפעמים גם לרקוד. בגלל זה. זהו. בגלל זה, ציון לשבח. גיאורה פישר, המון המון תודה. ובכך אנחנו מסיימים את השידור שלנו להיום. התוכנית הראשונה של חדשות טובות, אני ללי מיכאלי. נתראה, נשמע בשבוע הבא, בתשע. להישמע.